שלום לכולם, היום אנחנו נלמד קצת על חומרה, איך להרכיב אה, מגירה של Hardדיסק, אוקיי? נניח שקניתם, אה, אה, רציתם להתחדש ב-Hardיסק SSD, אבל ה-Hardיסק הפנימי שבמחשב שלכם יכול להשמש כאחסון. זאת אומרת, אתם מוציאים את ה-Hardיסק הפנימי מהמחשב הנייד, אוקיי? ואתם שמים במקומו SSD. אבל מה, מה תעשו עם ה-Hardיסק הנוסף שיש לכם? שהוצאתם מהמחשב הפנימי, הרדיסק הרגיל אתם יכולים להשתמש לשמ... בו כמקור אחסון חיצוני אז בואו נראה, זו מגירה שקניתי ב-e-by עלתה לי גרושים, באמת לא הרבה כסף אני לא זוכר אולי זה פחות מ-15 שקלים אם אני לא טועה המגירה הזאת, אני אתן לכם הדגמה אה, אה, זה 2.5 אינץ' זה אומר שזה גודל ההרדיסק סאטה זה החיבור external case וחיבור מסוג USB 3. מגיע, סליחה, המגירה הזו מגיעה יחד עם קונקטור, קונקטור של USB 3 שמתחבר כמובן לכאן. כאן יש נורת ביקורת שדולקת כאשר ה נמצא בפעולה, מטעין נתונים, טוען נתונים, מעביר קבצים וכדומה. בואו נראה, נראה, בוא נראה לכם איך אנחנו uh, פותחים את ה... Uh, קופסה הזאת, קופסה של הארדיסק יש פה שתי ברגים, 1 ושתיים כאן יש לא ברגים אבל זה חריצי פלסטיק, אני לא יודע אם תצליחו לראות את זה אני על הדרך כמובן מתנצל על ההקלטה כי זה המקלט היחידי שיש לי שיכול להראות ככה באופן יחסי טוב כאן יש שתי חורים, פה ופה, בדרך כלל זה ברוב הארדיסקים, ברוב המגירות של הארדיסקים שאפשר לקנות ולהרחיב הארדיסק אתם רואים את החריצים האלה, פשוט צריכים להכניס אותם פנימה. כמובן שכשאתם מכניסים אותם פנימה, תיזהרו לא לשבור אותם. אוקיי? פשוט לוחצים על זה קצת, ובדרך כלל זה יוצא בקלות. כרגע מה שנעשה, אנחנו לא, לא ניגע בזה. לא ניגע בזה, אנחנו ניגע בברגים. אני אפתח את הברגים כאן, של ה-hard של המגירה יותר נכון, לא של ה-hard הנה בורד ראשון, נשים אותו כאן, נקווה שלא ייפול לי. וה... בורג השני, הנה, זה הבורג השני. כעת יש לנו את המגירה הזו, אתם רואים? הנה כבר היא נפתחת, מעצמה. אתם רואים? אני אתן לכם קצת גם הסבר באופן כללי, על ה... במידה וזה גם לא יעבוד לכם ה... ה... המגירה או שיש לכם איזושהי תקלה שם. שימו לב שהמגירה שה... נכנסת בדיוק במצב הזה. פה יש את הסאטה, אוקיי? אוקיי? נכנסת ככה. שימו לב, לא להכניס את זה בכוח, אלא פשוט לשים לב שיש פה שנגר גמל. אתם רואים שנגר גמל פה ופה, אוקיי? אחד לספק, אחד לנתונים, אחד למתח החשמל שזה זה, ואחד לנתונים שזה זה, אוקיי? זה פשוט מתחבר בצורה הזאת. רואים? ממש כמו שקע ותקע אתם רואים? פה יש שנגר גמל. אתם תצליחו לראות את זה, הנה. פה יש אנגר גמל וגם פה, וגם פה אותו דבר. פה, אותו דבר. לכן אנחנו מכניסים את זה ממש כמו פאזל. עכשיו, במידה וזה, יש לכם איזשהן תקלות וכדומה, לרוב יש תקלות בחיבורים. במידה והמגירה לא עובדת לכם, יש קורוזיה. מה שקורה, בדרך כלל המוצרים שאנחנו מביאים מסין, אז הם לא, הם נשמרים שם הרבה זמן, יש בתנאים לא כל כך הכי... מושלמים לכן אפשר פשוט לנקות את קורוזיה או אפילו לגרד קצת עם טוש לניקוי קורוזיה או עדיף נוזל לניקוי מעגלים מיוחד לקורוזיה פשוט לנקות את המעגלים כאן לבדוק שאין קורוזיה בהדפסה של הלוח האלקטרוני כל כך מרגיז אותי שאני לא יכול להראות לכם את זה בצורה כל כך טובה ננסה אבל המצלמה פשוט פה על הפנים אז כאן אתם יכולים לראות שההלחמות של הסאטה של הקונקטור סאטה הן טובות שאין איזושהי הלחמה קרה או שהלחמה קרה זה אומר, קרה זה אומר שאחד מה חיבורים פשוט יצא אוקיי רגל מורמת יש לו סליחה לא רגל מורמת אבל יצא הנה יש פה איזה קורוזיה אני שם לב, לבן, ברגע שתראו כמו משחה כזאת לבנה, אז זה קורוזיה. שימו לב, לא להתבלבל בין משחה טרמית לקורוזיה. קורוזיה בדרך כלל אנחנו מגרדים אותה. היא יוצאת בגירוד כזה. מספיק שתעשו ככה, ככה, תראו הפקה לבנה. אז עשו ככה. אבל אפשר לנקות את זה עם נוזל, נוזל לניקוי מעגלים. ו... וזהו לבינתיים, עכשיו לחבר את זה זה אותו נוהל, פשוט לוקחים את ההארדיסק, אוקיי? Okay? פשוט רואים איפה השן גרגמל, שימו לב, השן למטה פה, ומכניסים את זה, ממש כמו פאזל, אי אפשר לטעות הרבה בזה. מכניסים את זה, נזהרים כמובן, ברגע שאתם עושים מספיק קלק, קלק ואז אתם יכולים לשבור את ה... או להפריד בין המגעים פה. לכן חשוב מאוד להתעסק בזה בעדינות, אפילו להחזיק פה ולא פה, כי למנוע שבירה ולהחזיק בקונקטור עצמו, הכי טוב רואים? לאט לאט וזהו, קומפלט, נכנס מה שנעשה כרגע, נכניס את זה למגירה רואים? מגירה שלנו, אנחנו נכניס את זה שימו לב שיש את הברגים פה, בצדדים ו... ונכניס את זה חזרה, איפה המברג? רק אלוהים יודע. הנה המברג יתחבא לי. ושימו לב, אנחנו מחזירים את זה, מחזירים את הברגים, יש פה שתי חורים, כמו שראיתם קודם. דברים שחשוב שתדעו. שגם אם זה הארדיסק לא עובד לכם כמו שצריך וזה, תמיד תחפשו קורוזיה. תמיד תחפשו בדרך כלל יש בעיה עם קורוזיה במגירות כאלו. האמת שגם אם אתם קונים בארץ וגם בחו"ל, יש בעיות עם קורוזיה. למה? לא יודע. אולי חלק מהייצור שהם מיוצרים בכמויות וגם המחיר שלהם תמיד בחו"ל, הם נורא, זול, נורא זולים ביחס לארץ ויש להם תמיד קורוזיה. תמיד, לא משנה מה, תמיד אני מגלה קורוזיה בארדיסקים האלה. סליחה במגירות האלה, המגירות האלה האמת שהיא מגירה אחלה מגירה, מגירה טובה, מעולה, המחיר שלה גם פצצה, תקנו בחול, יותר זול יהיה לכם, שימו לב שגם פה ב-USB אנחנו מחברים את הקונקטור בצורה מתאימה, שימו לב, שהפס שלו הוא למצא למעלה, הכחול למעלה וה-USB, הפס שלו יהיה ימצ... למטה, זאת אומרת, אחד בכיוון נגדי שלו. זהו, אם וזה לא נכנס, פשוט תעסקו בזה בעדינות, לא, לא צריך לשבור. זהו, זהו להפעם, אה, שמחתי אה, לתת לכם את ההדגמה הקטנה הזאת. אני אעלה עוד סרטונים אה, בנוסף לחום, של חומרה, וגם כל אלו שהגיבו לי אה, בנושא סרטונים, אגב אני הולך לעשות סרטון אה, לא זוכר את שמו של הבחור שהגיב בנושא תיקים לבחירת מחשב נייד, אני הולך לא לעשות גם סרטון על זה. צריך פשוט לארגן את כל המידע, ולשים אותו, ולתת לכם סרטון קצר ואיכותי. מקווה שנהנתם. אתם מוזמנים להגיב לערוץ היוטיוב, ולהירשם לערוץ היוטיוב, ולקבל סרטונים בחינם למייל. תודה לכם, ונשתמע במדריך הבא להתראות.